אליהם. אוקיי, אדום, כולם, ללא ספק כולם אומרים שביילף זה הדמות שלך. אם אתה לא מצריק ביילף, אנחנו נכעס. אתה רואה? פאג ממש טוב עם ה... ראית את זה? לנדינג פייר לאטאק אנסל בקר. הוא ממש טוב עם זה. הוא עשה לקולט הרבה מאוד זמן. הופה. וואו, הוא כמעט מת עכשיו. תקשיב, הייתי בטוח שהוא ימות פאג. הייתי בטוח שפאג ימות. או! אפליט מעולה. פאג לא נגע... כאילו, אורי כמעט לא נגע בפאג. פאג אולי קצת רגיל לצ'יז הזה של דיקיי. או! מה, אני אגיד לך? פאג ואורי, חברים מאוד מאוד טובים. נכון. אני חושב שאם יש אנשים שמשחקים אחד עם השני הרבה זה הם, לפחות אופליין. פאג ואורי מכירים אחד את השני מכל פינה. השאלה מי עושה יותר מיקסאפס, מי יותר... ברור. מי יותר משנה את האופציות שלו? זה מה שזה יגיע אליו. ובינתיים נראה שזה פאג שמשנה את האופציות ואורי אולי לא מוכן לזה. אוקיי, בקרו. לא מצליח להרוג לסטוק. בקר, די לא. נני? אין לי מושג מה קרה עכשיו. אוקיי, אבל הוא לוקח לסטוק הזה. כן, גרב. או! פר, פר, פר. איפה פר? או, פר! פר. תראה, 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 תראה מה הוא יעשה, תראה. נר. נר ופר. אוקיי, שוב שתי עמוד. לא משנה. אוקיי. אה? אורי מסמל פה לקהל שהוא לועס מסטיק ברגעים אלו. הוא עושה כמונו, הוא אוכל בזמן שהוא משחק. לא, סתם, זה לא משהו סימן, אבל לא משנה. האירוע זה פיג'י. אבל אורי קצת כועס על ה-SD הזה לדעתי. אבל פאג כזה פאקינג טוב. מה? מה? כן, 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 כן. אורי! אוקיי, לא, פאג מסמן לנו שאין סיכוי, אבל... אוקיי. טוב, לא משנה, אורי אתה משעמם. מה, אל תגיד שאנחנו חוזרים לוולף, עוד פעם פר, מה, כמה אפשר? אהו. והטורניר הזה, פאג הולך בעיקר וולף, הוא הלך פוקס רק נגד מושי. והוא מוכיח שאפילו עם וולף, הוא השחקן הכי טוב בארץ. אני חושב שזו פעם ראשונה שאנחנו רואים פיץ' ברמה טובה בארץ. היי, היי, היי. מה שאתה מתכוון זה ברמה של PR. אין ספק, פיץ' דמות מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. כאילו קשה להתחיל איתה. היא לא דמות שאתה יכול בשביל לבחור. אז אני משער שאורי נתן עבודה פה. פיץ' הייתה המיין של אורי בסמאש 4. וואלה. השאלה היא האם הוא בכלל יודע או זוכר איך משחקים אותה בכלל. איך הייתה בסמאש 4? איזה טובה? היא הייתה כזה טופ 20 כזה. וואלה. שזה לא כזה טופ בסמאש 4. ממש טוב. אבל בינתיים, לא כל כך מצליח למצוא את הפתיחה שלו מול פאג, למרות שזה לא כזה גרוע. עשה פה איזה קומבו נחמד. 2-0 ולפאג. 1-0. 1-0, סליחה. אוקיי, 1-0 לפאג פה, עדכנו את התוצאה. גרנד פיינלס
האם הפיץ' הזאת, הקאונטר פיק המטורף והלא צפוי מאורי הזה? בוא נראה מה ייגמר קודם. מה ייגמר קודם, האוכל או הסטוק? סיים לו את הסטוק. ראיתי. והתשובה תהיה האוכל. אוקיי. אבל איך אתה מחזיר את הפער הזה? אתה צריך תכלס פיץ' בקומבו אופטימלי אחד. או, איי איי איי, הוא מסע את הדאונטית, אבל לא צריך אפילו למצוא את הזנר. זה ממש קשה לעשות קומבו עם פיץ', ממש. אורי בנקודת לא טובה, סופה. אוי לא! אני חייב להגיד שבטורניר הזה, בטורניר הזה שיחקתי מול פיץ' ואין לי, כן, אין לי שום דבר שהוא לא הערכה לפיץ' מיינס, באמת. וואלה. אני חושב שזה הדמות שאני הכי מעריך מיינס שלה. צריך הרבה מאוד עבודה קשה בשביל להשיג תוצאות איתה. זה נכון. היי? זה היה שאנחנו נפג. או, הוא כל כך... אוקיי, הוא ניסה. מגיע לך, מגיע לו. הוא ניסה, מגיע לך. מגיע לך. אתה יודע שזה טרו אבל מ... אני לא זוכר ממה. מנהר. מנהר. אני, יש לי גם כן וולף, אז אני יודע. לכולם יש וולף. אני מסרק את כל הזמן במשחק כאילו. לא נכון! אוי! אוי! אבל אהבתי את הפיץ', זה היה מאוד קרוב ואני מאוד רוצה לראות עוד משחק של פיץ'. דעת כן? כי פיץ' היא פשוט דמות כיפית. ברור. יש לנו פה 2-0 לפאג. אני לא בדיוק יודע מה אורי מתכנן לעשות כאן. אגב, למי שלא יודע פה, טוטם הוא המעריץ הכי גדול אי פעם של פאג. אני חושב שיש, אני חושב שלטוטם יש חולצה של פאג. אוקיי, פוטנציאלית משחק אחרון פה לטורניר הזה. פאג רוצה את ה-5-0 על אורי. האם אפשר קצת עידוד בקהל לאורי? אנחנו רוצים פה עוד משחקים, עידוד בצ'אט פה. רעב! אני חושב שהוא כבר נשמע יותר כמו וולף בסלב הזה מאשר פיץ, אבל משהו כזה. יושי! אוקיי? לא, אני כבר לא יודע מה קורה כאן. אבל אוף סטייג', אתה נגד פיץ', איך אתה חוזר? אוקיי, אתה פשוט קופץ מהלג'. הופה, הפטילט, אולי אני לא הולך לקחת את זה. אחלה טיימינג אבל מפאג. ברור. פאג ממש טוב בזה. מכיר את זה מהאפסמה של פוק. במה הוא לא טוב, תגידי? יש לו ניוטרל טוב, יש לו אדוונטג' טוב, יש לו דיסאדוונטג' טוב, יש לו הכל. יש סיבה שהוא במקום ראשון בארץ, אבל אורי ממש רוצה את המשחק הזה, הוא ממש רוצה להמשיך בטורניר פה. מה? ריד מצוין של אורי. אורי סטייפי על קפיצה. אגב, נראה שהטורניר הסתיים לפני האוכל בשלב הזה. בוא נאכל מהר. לא, לא. בוא נקווה שאורי ינצח. או, איי, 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 זה היה וויבבק ממש יפה, אבל הוא לא מצא את הפאניש. הבקר הזה אוף סטייג', אתה נגד פוקס? וולף, סליחה. אוי, לא. ביי ביי. אחלה של פלוט, מיקסאפ נגד פאג. לא, תעניש את זה! אוקיי, נר לדאונטד ואין המשך. שמע, אני חושב בכנות... אוי לא, אוי לא! מה זה היה? סיידבי? זה היה ווי-פיי. ווי-פיי. אני אגיד לך בכנות, אני חושב שאם אורי יעבוד יותר על הקומבואים האלה, הוא יכול לקחת סטים כאלה. כאילו, הוא עדיין יכול, אבל... הוא מחטיא קומבואים שחבל. כי הוא משחק כל כך טוב את הניוטרל הזה. לא נראה לי שהוא ציפה שהוא ילך פיץ' בטורניר הזה. אני גם חושב. אבל זה עובד. הנה! לאסטוק! לאסטוק! לטס גו אורי! כמה, אנחנו רוצים עוד משחקים! אורי! אורי!
לא, לא שתפו תעולה. חננות. תן לשמש לעשות את זה, הוא ליטרלי יעשה מה שאני אגיד לו. שמש, תעשה שמש. תעודד פה את אורי. לא, סתם. תעודד את אורי. תעשה, אוי לא, אוי לא. אוקיי, אבל וול פאג רק על 6% ואורי כבר בקיל פרסנט. בקר אחד, פאג רוצה את זה. הוא לא מוצא את זה עדיין. או! דאון פרו. ניסת שם מיקסאפ. איך אתה יורד? איך אתה יורד? אהו. איך אתה חוזר? אתה לא. אתה לא, אתה לא. זהו, זה נגמר. ג'י ג'יז, 3-0 לפאג. האוכל לא נאכל. סליחה, הפאג ניצח. משהו כזה, כן. טוב, 3-0 לפאג, זה היה גרנד פיינלס באמת מעניין, לא משהו שאני ציפיתי שאני אראה כאן היום. הוא היה די צמוד. אני מקווה שאני אהנה. היי, היי, גודו, אני רציתי עוד משחקים, אוקיי? אני מקווה שנהניתם ממני. אני ממש נהניתי מהפיץ'. אני בת שעתיים. אני ממש נהניתי מהאוכל, הייתי מאוד רעב. הפיץ' בת שעתיים נמסר לי כאן, וחבל. כי הנוטרל היה ממש טוב, והקומבו גיים היה כמו הקומבו גיים של ביילף. לא קיים. עכשיו אני אומר בוב שנמשיך לאכול את האוכל בסטרים. נשמע לי טוב. אני חושב שפשוט הסטרים יוצא אז. לילה טוב לכם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. נתראה בטורניר הבא שזה כנראה יהיה סמש סנטר.